ברוכים הבאים למחלקה לרפואה דחופה בבית החולים דנה דואק לילדים. הביקור כולל 4 שלבים, ואנחנו נעשה הכל כדי לטפל בכם בצורה הטובה והמהירה ביותר. שנתחיל? לאחר שנרשמתם בעמדת הקבלה וקיבלתם מעטפה עם מספר, תעברו לחדר הטריאז', המיון הראשוני. האחות הממיינת תשאל איך אתם מרגישים ותבקש מכם להגדיר את רמת הכאב שלכם. אחר כך היא תמדוד לכם חום, חמצן בדם, סטורציה ולחץ דם, ותזמין אתכם להמתין לתורכם לבדיקת רופא או רופאה. אם במהלך ההמתנה ישתנה משהו במצבכם, אנא עדכנו את האח או האחות בטריאז'. כשיגיע תורכם, יקראו לכם להיכנס לחדר הבדיקות. מטופל C55, נא להיכנס לחדר מסלול ירוק לבדיקת רופא. השלב השני, בדיקת רופאת הילדים. הרופאה תבדוק אתכם, תשאל שאלות ותקבע תוכנית טיפול מתאימה. אם תצטרכו להמתין, תוכלו לצפות בטלוויזיה, לאכול בקפיטריה או לצאת לגינת השעשועים שלנו. ייתכן שנבקש מכם לבצע בדיקות נוספות או לפגוש רופאים יועצים שמומחים בסיבה שבגללה באתם, כמו רופא אף אוזן גרון או רופא עיניים. בני המשפחה יוכלו להיכנס איתכם לכל בדיקה או טיפול. יש! הגעתם לשלב האחרון, שחרור או אשפוז במחלקה. כשיגיעו כל התוצאות, הרופאה תחליט אם תחזרו הביתה או אם תצטרכו להישאר עוד קצת בבית החולים להשגחה ולטיפול. אם יוחלט להשאיר אתכם להמשך השגחה, תחכו איתנו עד שתעלו למחלקה. אם יוחלט לשחרר אתכם הביתה, האח המשחרר ידריך אתכם לגבי המשך הטיפול. החלמה מהירה.